בשכונת נופי הסלע, צמוד לבית ספר אור, תעופה וחלל, כבר התחילו הטרקטורים לעלות על הקרקע ולבנות. יש שם 46 יחידות דיור, רובם בדיור למשתכן. <אף> והפרויקט יצא לדרך בבנייה. ב-28 בדצמבר יוצא מכרז ליזמים. זה, זה לא מכרז אחד, זה כמה מכרזים, כי כבר לא מדובר באיזה כמה עשרות יחידות דיור, מדובר ב-459 יחידות דיור, אז אני משער ש... בין שלושה לארבעה יזמים יזכו בבנייה של כל הפרויקט. זה מדורגים לאורך כל כיכר קדם, עם פארק מאוד מאוד יפה למטה, מה שהיה בעבר במגרש הכדורגל הישן. אנחנו מפנים שם את כל המשרדים והקרוונים של העירייה, וזה גם ממש ממש יוצא לדרך. תוך ארבעה חודשים, בין שלושה לארבעה חודשים מתחילים לבנות בכיכר קדם. ואני משער שבין שלוש לארבע שנים, בואו נגיד שלוש שנים, שלוש שנים זה זמן סביר, שלוש, שלוש וחצי שנים יהיו מפתחות. אז uh, uh, היחידות הדיור שהיו זמינות ממש לבנייה יצאו עכשיו לדרך, ויחידות נוספות, כ-3,500, אפילו 5,000 יחידות דיור, מסתיימות עכשיו תהליך התכנון שלהם, ואני מקווה מאוד uh, שממשלת ישראל ת ת ת ת תמלא את ההבטחה שלה ותקדם לנו את התוכניות האלה ללא מגבלה. מתוך 459 יחידות דיור שנבנות בכיכר קדם, 80% מהן יהיו במסגרת דיור למשתכן, 20% במכירה חופשית. מתוך ה-80% במסגרת דיור למשתכן, 33% יהיו אה, רק לבני מקום. זה אומר, למי שגר במעלה אדומים, רשום כי גר במעלה אדומים, חמש שנים ומעלה. 46 יחידות דיור הם משהו אחר לגמרי, הם נמצאים בנופי הסלע, ליד אור תעופה וחלל, ושם כבר זכו תושבי מעלה אדומים במסגרת דיור למשתכן, כי גם שם היה 80% דיור למשתכן.